קצת שם איזה נושא שהוא מאוד מאוד יכול לגעת לכל אחד ואחד באיתנו, בפרט שאנחנו קוראים לפורים, זה גם מתאים לעניין. שם כתוב כשמשה רבנו ירד מהר סיני וירא את העגל את העגל ומחולות וישלח את הלוחות מידיו. זאת אומרת, ממה משה רבנו נבהל? נבהל מהמחולות. מה? הם גם עושים מזה מחולות, הם שמחים בעבודה זרה, שמחים בעבירה, זה כבר נורא והיום. זה כבר מצב, רבותיי, נורא והיום. אם אדם עושה עבירה, זה נורא והיום. אבל מילא, הוא מבין מה הוא עשה, יש לו לב נשבר ונדקה, יש לו איזורי מצפון, הוא מרגיש טעיתי, הוא לא טוב לו, זה בסדר. אז האדם הזה על הגל הנכון. אבל אם האדם הזה סוגל לשמוח במעשה העבירה, פה משה רבנו כבר אומר, זהו זה. צריכים לדעת, רבותיי, הסיפור שהיה במגילה, הרי שם מנימה התחייבו ישראל שבאותו הדור כליה מפני שנהנו מסעודתו של אותו רשע. הייתה שמחה. הייתה שמחה. זאת אומרת, אתה נמצא במקום כזה ואתה שמח, זה עושה לא טוב. אנחנו צריכים לדעת יסוד גדול. מצווה שנעשית בשמחה זה דבר עצום. מצווה שנעשית לא בשמחה, חלש. מצווה שנעשית בעצבות, חלש מאוד. אפילו שני רשעים שעשו שניהם עבירה, זה עשה בשמחה. זה עשה גם עבירה, אבל עם חצי לב, אין להשוות את הפגם של זה לפגם של זה. זה לא קרב זה אל זה בכלל. אתם יודעים איך זה מתחיל. איך זה מתחיל? ראיתי מאוד יפה, בספר של הרב זילברשטיין, ראיתי מהלך מאוד יפה. מה כתוב שם? שהם עשו את העגל, משה רבנו, אהרון הכהן שזורק את הזהב לעגל ויוצא העגל. מה כתוב שם? ויעלו עולות, ויגישו שלמים, ויאכלו וישתו, ויקומו לצחק. שימו לב איזה יופי, איך יצר הרע עובד. בהתחלה, כשעושים עבירה, איך זה מתחיל? מה קרה לך? זה שם שמיים, ויעלו עולות. יודעים מה זה עולות? עולה זה משהו שזה קליל. אין בזה שום מנעת גוף. ויעלו עולות, וואו! מה קרה לך? מה אנחנו... אנחנו עושים לשמ... אנחנו עובדים מצוין! אחרי זה, להגישו שלמים. שלמים זה כבר גם לאדם וגם למזבח. בעלים אוכלים וגם המזבח אוכל. אחר כך, ויאכלו וישתו. אין שום זכר לא למזבח ולא לקורבנות. ואחר כך, ויקומו לצחק. מה זה לצחק? עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. שמעתם איך זה עובד? יצר אף פעם לא ייקח אותך אשר יגיד לך... מה קרה לך? אנחנו... יש כל מיני שיטות שמתחילים לרדת בעבודת השם, אז לא אגיד לך במכה אחת, דרכו של יצר הרע, זה לא מכה אחת בוא תעבוד עבודה זרה. הוא יודע שאדם לא ישמע לו. אלא מה אומרים חז"ל? היום אומר לו, עשה כך. מחר אומר לו, עשה כך. עד שאומר לו, לך ועבוד עבודה זרה. זה השיטה שלו. דרך אגב, אם אני מזכיר את זה, אחת השאלות הגדולות באמת ששואל, ששואל סבא מקלם על אבא שלו, הוא שואל איך זה יכול להיות באמת. חז"ל אומרים במפורש שיצר הרע לא יכול לבוא לאדם להגיד לו מיד תבוא עבוד עבודה זרה, הוא לא ישמע לו. ואיך עם ישראל מכחת עשו עגל? זו השאלה שהוא שואל. שאלה גדולה. לא אמר להם כך, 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 כך. איך זה עובד? אז הוא עונה שמכיוון שהם היו במכה אחת, בנפילה אחת שמשה איננו, והם ראו חושך ענן וערפל כמו שדיברנו פעם קודמת, אז מה הם ראו, מה שנעשה, אז הם, הייתה להם נפילה גדולה, בנפילה גדולה אדם יכול במכה אחת ללכת אפילו לעבוד עבודה זרה. עצם היגון וההנחה והדיכאון והקטע הזה של הייאוש, בייאוש אדם יכול להגיע במכה אחת לעבודה זרה. אבל אני חוזר לעניין שלנו, זה כל אחד צריך לדעת שהדרך לגיהנום היא רצופה בהרבה כוונות טובות. הרבה כוונות טובות. יש כל מיני פרשנויות למיניהם. לתורה אין פרשנויות. מי שיכול לפרש את התורה זה גדולי ישראל. אבל כל השאר שבאים ושמים את ידם בתורה, את היד המגואלת, את היד המלוכלכת שלהם בתורה, הם רק מלכלכים ורוסים.
עושים פרשנויות לתורה לפי הבנתם, לפי דעתם המשובשת. אבל אין לא דעת ולא תבונה בהם, הם לא מבינים כלום. אז הם, מה שנקרא, מקצצים בנטיות. מה שנקרא, מה שהגמרא אומרת במסכת סנהדרין בפרק חלק, שכל מי ש... איך זה כתוב שם? חלשון של הגמרא. כל מי... חלשון של זה שכחתי. לוקח את התורה ועושה מזה כל מיני דרשות עצמיות שלו. ממציא כל מיני דרשות של דופי. דרשות של דופי. זה נקרא אחד הזה שכדבר השם בזב את מצוותו אפר, קראת יקראת. בן אדם הזה אין לו חלק לעולם הבא. כן? אז זה צריכים לדעת. קו, הוא צריך להיות קו ברור. אם בגדול דור, בכל דור שהוא דור דור ודורשיו, דור דור וחכמיו, כל דור ודורשיו, יפתח בדורו כשמואל בדורו, מה אמרו גדולי הדור? זה מה אני אמור ואני צריך להיות אמון על הדברים האלה ולעשות אותם בלי כחל וסרק. בלי קושיות, בלי תירוצים, כמו שהתורה אומרת. לא תעשו מדבר שיגידו לך ימין ושמאל. אפשר לומר לך על מיני שהוא שמאל, השמאל שהוא ימין, תאמין. מה שרבנו אומר להם לפני שהוא עלה להר סיני? אתם יודעים מה הוא הזהיר אותם? תראו מה זה לשמוע בכל גדולי ישראל. תראו דוגמה. כשלא שומעים, תראו לאן מגיעים. מה אמר להם? תראו, אני עולה לשמיים להביא תורה. אהרון וחור עמכם מבעל דברים, תיגש עליהם. מה הם עושים? הם לא הולכים לבקש רשות. הם לא הולכים להתייעץ. יש כאלה, אתם יודעים, באים לרב לשאול. יש כאלה באים להגיד לרב מה הם הולכים לעשות. הרב, אני עושה ככה. מה אתה רוצה שאני אעשה לך? הרבי צריך? אתה לא באת לשאול. אתה באת להגיד. חזק וברוך, מה אתה רוצה שאני אעשה לך? הוא לא בא להיך. לא, אני עושה ככה. אז תעשה, שמה באת אליי? תספר לי. זה לשון הרע מה שאמרת עכשיו. מה אתה בא להגיד? אם אתה בא לשאול ואני אומר לך לא לעשות, ואתה שומע בקולי, טוב. אם אתה בא לשאול ואתה לא שומע בקולי, אז חבל, מוטב היית שוגג ולא מזיד. וחבל שהכשלת את הרב במה שנאמר בחז"ל, מצווה לומר דבר לשמע, מצווה שלא לומר דבר שלא נשמע. חבל שהוא אמר את זה, כי מלא אתה לא שומע. אז למה באת? משה אומר להם, תשמעו, יש פה אהרון וחור מבעל דברים בגלל שלהם. מה הם באים לאהרון? אומר לו, אומרים לחור, תעשה לנו עגל, תעשה לנו זה. מה אומר להם חור? השתגעתם! מה עשו? הרגו אותו. אמר להם, לא הרגו אותו. שמעתם? רבם דקרו. חור אומר להם לא, חור היה בנה של מרים. מי יצא ממנו? בצלאל בן אורי ובן חור למטה יהודה, הוא עשה את כל המלאכות האלה, בצלאל היית, הוא ידע מה שהשם ציווה את משה, שאומר לו, איך אתה יודע? אחי, בצלאל היית, הוא קיבל את זה בזכות חור שמסר נפש. אבל חור עומד כאן, אדם גדול, אתה הורג אותו? אם הרב יגיד משהו שלא מוצא חן בעינינו, נוריד אותו. ואני אומר, זה עובד. אז באים לאהרון. מה אהרון רואה? וירא אהרון, מה כתוב? וירא אהרון ויבן מזבח לפניו. שאלו חז"ל, מה זה וירא אהרון? מה ראה? ראה חור זבוח. ראה את חור שחוט. אמר, אם הם יהרגו גם אותי, אני אגיד להם לא, גם אותי יהרגו, יתקיים בהם חס ושלום, יהרג במקדש השם כהן ונביא, אין להם תקנה לעולם. הם היו עבודים, אהרון מת, הלך עליהם. שזה באמת אהרון, השם לא הרג אותו. למה השם הרג את כל האנשים שהיו בעגל ואת אהרון שעשה את העגל? לא, כי אהרון עשה את זה אין ברירה. אין ברירה. וגם אהרון לא עשה עגל. הוא זרק את זה לאש בכלל. הוא לא ידע שיצא משם העגל. באמת לא היה צריך לצאת עגל. איך יצא העגל? היה שם שני רשעים שקראו להם יוחני וממראה. אלה הרשעים האלה מערב רב זרקו בפנים שם. וזה יצא העגל. אהרון אומר, יו, מה נהיה פה? השם ירחם בו, כלל לא תכנן גם. ועל כל פנים, רבותיי, אתם תראו מכאן יסוד גדול. מי שלא שומע, מי שלא מקשיב, מי שרוצה להמציא תורה חדשה, יש כל מיני אנשים קוראים לעצמם רפורמים, פורמים, פורמים, הם פורמים את כל התורה כולה ועושים מזה מה שהם רוצים. רפורמים, ויש קונסרבטיבים, ויש כל מיני משוגעים. זאת התורה לא תהיה מוחלפת. זה לא יעזור לאף אחד. זאת התורה לא תהיה מוחלפת, זה לא יעזור לאף אחד. ורואה איך כל הדורות כולם, במשך כל הדורות כולם לא היינו, ראינו רפורמי אחד שהיה איזה רב גדול ועשה, קראו לו גדול דור. אולי גדול דור, תחנת דלת דור, הוא יכול לעמוד שם ולהיות הגדול שם, יכול להיות. אבל ראינו איזה משוגע אחד מהם שיצא נורמלי, שעשה איזה משהו, עשה אותות ומופתים, והתייעצו איתו,
ליצנים. אפילו הגוי צוחק ממנו. גוי זה הראשון שיודע שמי שלא אמון על תורת ישראל הוא הראשון לצחוק עליו. אני סיפרתי לכם מה מובא במדרש. במדרש מובא שפעם נכנס איזה חכם אחד מחכמי היהודים לאיזה גוי אחד. גוי שהיה חשוב במלכות. נכנס אצלו הביתה, אמר לו, תאכל חזיר. אמר לו, אני יהודי, אני לא אוכל חזיר. אמר לו, אם אתה לא אוכל חזיר, אני שוחט אותך. עכשיו, לפי ההלכה, מי שאומר לך, אתה אוכל חזיר, אם לא, אני שוחט אותך. צריך לאכול. זה לא אחד משלוש עבירות החמורות. טוב, אמר לה, אני לא אוכל, תהרוג אותי. צמיד לו את הסכין לגרון, אמר, אני שוחט אותך. לא שוחט. הוא הוריד את הסכין, אמר לו, תדע לך, אם היית אוכל, הייתי שוחט אותך. כי הייתי מבין שאתה לא יהודי. עכשיו אני לא אשחט אותך. גוי יודע מה אתה חייב. גוי מבין מה זה תורת ישראל. גוי שרואה יהודי ירא שמיים, גוי שרואה יהודי תלמיד חכם, גוי שרואה יהודי שנאמן לתורה ולקדוש ברוך הוא ולמצוות, דעו לכם, הוא עושה לו כבוד. גוי שרואה יהודי מזלזל בתורה ומצוות, בתוך תוכו מזלזל ביהודי הזה. תדעו לכם. אז אם אני מסוגל לבוא ולעשות חלילה עבירה ועוד לשמוח בה, זה מצב נורא והיום. אם אני מסוגל לעבור על דברי תורה או על דברי חכמים שהם כדברי תורה ועליהם נאמר כי טובים דודיך מיין, הגמרא בעבודה זרה, טובים דודיך מיינה של תורה, אפילו יותר מיינה של תורה, טובים הדברים שאמרו דודיך שזה חכמי ישראל, אז אוי לו לאותו אדם. אוי לו לאותו אדם שמסוגל עוד לעשות דברים נגד התורה ועוד להיות שמח, ולהיות שמח בשיטה שלו, ולצדד בשיטה שלו, ולגרום לאנשים ללכת אותה שיטה, אחרי אותה שיטה עקומה, בר מינן, לא שולחן ערוך, ולא גמרא, ולא הלכה, ולא כל שכן לא זוהר, ולא כלום. שטויות והבלים. החודש אשר בדה מליבו. לוקחים ובודים דברים של דופי ויוצרים במציאות אחרת לגמרי מה שהתורה דיברה בה. וזה כל אחד מאיתנו צריך לדעת. פורים קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרה. מה קרה בפורים? רבותיי, פורים זה יותר גדול מיום הכיפורים. למה? כי יום הכיפורים זה יום של אימה ויראה. תשובה מיראה. פורים זה תשובה מאהבה. מה היה המיוחד שהיה בפורים? רבותיי, במעמד הר סיני, עם ישראל קיבלו תורה שבכתב. תורה שבעל פה לא הסכימו לקבל. אבל מה? יותר מדי גדול, זה ארוך, זה מלא הלכות, לא רוצים. מה עשה הקדוש ברוך הוא? כפה עליהם הר כגיגית. אתם לא מקבלים? אם מקבלים את התורה המוטבים, למה שבתם קבורתם? אם אלה, טוב, טוב, כפייה דתית, טוב, קיבלו. אז איך קיבלנו תורה שבעל פה? בפחד, באימה ויראה, אם אלה. זה פסה, כמה הלכות, כמה דינים. סורי דה רבנן, אסור, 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 תעשה ככה, תילת ידיים דה רבנן, וזה דה רבנן, וזה, וטיבו לו במשקה, ומוקצה בשבת, בשבת, וואו, כמה איסורי דה רבנן, טונות, בפסח, וואו, כמה איסורי דה רבנן, במסר וחלב, וואו, כמה איסורי דה רבנן, מלא, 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 כמעט רוב ההלכות במסר וחלב זה רבנן, פסח, כמעט רוב הדברים דה רבנן, חומרות על חומרות, מה? ושמרתם את משמרתי ועשיתם משמרת משמרתי. חכמי ישראל הם השומרים, מצאוני השומרים הסובבים בעיר. הם השומרים שאותם נתן להם הקדוש ברוך הוא את היד החזקה לרדות. להגיד מה אסור ומה מותר. אף על פי שהתורה היא תירה, אני גודר יותר. שחור שחור אמרינה לנזירה לקרמה לא תקרב. נזיר מהתורה. מה אסור לו? לשתות יין ושחר. מה זה יין ושחר? יין ושחר. זאת אומרת, יין זה יין, אפילו יין חדש, שעדיין לא משקר, וגם שחר שמשקר. וענבים, לחים ויבשים לא יאכל. דהיינו, גם צימוקים אסור לו. בכל אשר יצא מגפן היין, לא ישתה. כלום. זאת אומרת, אין שום קשר ליין, אוקיי? אסור לו לגלח את שערו, אסור לו להיטמע למתים. קדוש יהיה, גדל פרע שיער ראשו. טוב? מהתורה מותר לו לעבור, הוא רוצה עכשיו לעבור, הוא צריך להגיע הביתה, הוא צריך לעבור באזור שיש שם מלא קרמים. מותר? מותר, יש בזה, מה אני אוכל את הקרמים בדרך, מה אני צו? הולך. אומרים חכמים, איפה שיש קרם? אפילו שזה קצר לבית, עכשיו אתה צריך להקיף,
ייקח לך עוד חצי שעה דרך, אתה חייב להקיף, אסור לעבור שם. סחור, סחור. מה זה סחור, סחור? סתובב, סתובב. אמרין על לנזירה, אומרים לנזיר, לקרמה לא תקרב, אתה לא מתקרב לקרב. למה? זה קרב יפה. בואנה, הוא ממש גדל יפה, השתבח שבחה לאט. ברא בעולם הבריאות טובות ואילנות טובות לענות בהם בני אדם. איזה יפה, איזה עלים, איזה סרטוט, השתבח שבחה לאט. זה מגיע תמיד מעירת שמיים. איזה פירות. מה, לא נברך בורא פרי העץ? שבח את השם, לא? עשה דוחה, לא תעשה. היצר הרע תוך שנייה מביא לך סברות, יצר הרע הוא הולך עם שולחן ערוך פה, שם אותו בזה, הוא פותח. הלו, מה יש לך אתה? תשבח את השם. הלו, אתה אל תתקרב לכרם, בוא נכניס לך לניסיונות. תעשה עיקוף, אתה ליד כרם, לא הולך. ראיתי להם, יום בבוקר בדיוק למדנו על שמשון, לומדים כל בוקר נביא, וסייעתא דשמיא בעזרת השם יתברך ולא נדר, אז... אז שם כתוב ששמשון הלך עם אבא שלו ועם אמא שלו, עם אביו ואמו תמנתה, לקחת לו אישה. הוא רצה אישה מבנות פלישתים. אמר לו, אבא שלו, תגיד לי, אין נשים מבנות ישראל שאתה עושה מבנות פלישתים? אומר, היא אשרה בעיניי, ואז כתוב הפסוק, ולא ידעו אביו ואמו כי מהשם היא. הקדוש ברוך הוא עשה את זה כי טוענה הוא מבקש מפלישתים. הוא רוצה ששמשון תערבב עם הפלישתים כדי לפרק אותם. בדרך שהם הולכים, כתוב, שהוא עבר, ותהי על השמשון רוח השם, והוא ראה שם כפיר עריות לקראתו, וישסע אותו כשסע את הגדי. אנחנו גם גדי לא צריך לשסע, כן? תפוס גדי, תעשה ככה, תפתח אותו לשניים, נראה אותך. תפתח, תפס לו את הפה, קרא אותו לשניים, כמו שאתה פותח רוחסן. אתם יודעים מה זה? חזק מאוד שמשון. חז"ל אומרים ששמשון, שמשון, הכתפיים שלו היו בגודל של שערי עזה. כתפיים שלו, לפי החשבון, יוצא שהיה לו כתפיים 30 מטר. משהו הזוי. שמשון היה מאוד חזק. הוא לקח את שערי עזה על הכתפיים, זה לא שערים כמו שלנו שעושים שער באלומיניום שוקל, זה הכל ברזל דחוס. שם על הכתפיים, לקח איתו והלך עם זה הביתה. תבינו מה אני מדבר איתכם. שמשון היה חזק מאוד, ותבינו שכל זה הוא עשה שהוא היה בלי רגליים. שמשון בלי רגליים. אין לו שום רגל. אצל בלעם, להבדיל אלף אלפי הבדלות, כתוב הילך שפי. שפי, רגל אחת על הפנים. שמשון שפיפון, יין דן נחש על הדרך, שפיפון עלי אורח. שפיפון, שתי רגליים. איך הוא היה רץ? היה לו שערות ארוכות. אז חז"ל אומרים, כשהוא היה רץ, מרוב המהירות, היו שומעים את השריקות של השערות שלו. ככה היו שומעים מדן ועד באר שבע. את השריקות. הוא היה רץ על הידיים. שתבינו, מדובר פה באדם מאוד חזק. אז הוא קרא את הכפיר הריות הזה. ולא יגיד לאביו ולאמו, הוא לא סיפר להם. שואל הגאון מווילנה, מה זה הוא לא אמר לאבא שלו ולאמא שלו? אבא שלו ואמא שלו שאמרת לי שהם היו איתו, לא? הם הלכו איתו ביחד. מה צריך להגיד להם? אבא, אתה שומע? קראתי אריה. ראיתי, מה קראת אריה? אני רואה. מה זה לא אמר לאביו ולאמו? שאלה ברורה? כך שואל הגאון. תשמעו מה הוא עונה. הוא אומר, שם כתוב, ויבואו כרמי תמנת. הם הגיעו לכרמי תמנת. אומר הגאון, אתה יודע למה אבא שלו ואמא שלו לא היו איתו? כי אבא שלו ואמא שלו היו הולכו בדרך הרגילה, דרך הכרמים. אבל הוא היה נזיר אלוהים מן הבטן, אז מה הוא צריך? להקיף את הכרמים. כשהוא הקיף את הכרמים, הוא קרא תגדי. אז באיזה כוח הוא קרא תגדי? באותו כוח. למה שרת עליו רוח השם? אתה יכלת לעבור דרך הכרמים, קצר דרך. מה עשית? הקפת? אתה יכול לקרוא גם עריות. תדעו לכם, רבותיי, אדם שעומד בתורה, עריות הוא יכול לקרוא. אבל אדם שהוא אפס. אפס, נכנע מפני כל שטות של העולם הזה, הוא גם עכבר לא יכול לקרוע. אתה כלום. זה שמשון. חז"ל אומרים שמשון, למה נקרא שמשומו שמשון? על שם הפסוק, שמש הוא מגן השם אלוקים. מה השם מגן על העולם? אפילו שמשון הגן על בני דורו. אנשים חושבים שמשון הגיבור, עושים סרטים. זה היה גאון, זה היה צדיק, יסוד העולם, אי אפשר לתפוס בכלל. אי אפשר לתפוס את הגדולה של שמשון. אבל מה הכוח? שליטה. אני יכול לעבור פה, מה יש בזה? מה אני נראה לך אני אוכל? אני מפרק פלישתים, אני אוכל לענבים? זה הבעיה שלי? שום כלום. חז"ל אמרו לו, מקיף, סחור סחור, אבל הדרך יותר ארוכה, לא משנה. ויש בזה גם רמז, אני חושב כך שאני עכשיו חושב, אז אני מתחיל להבין גם יותר. סייעתא דשמיא בזכותכם. מה יצא שמה?
מה נהיה שם כשהוא חזר? מה הוא ראה? הוא רואה שם דבש. בתוך הריה עצמו, מה עשו הדבורים? דבש. מהאוכל יצא מאכל, ומאז יצא מתוק. מהאוכל, שזה אריה, יצא מאכל, יצא דבש. ומעז, אריה שהוא עז, יצא מתוק, שזה הדבש. זאת אומרת, מה אתה עשית? עשית מעשה של עזות. תדע לך, מעשה של עזות עם הקדוש ברוך הוא, זה רק מתוק, רק טוב תראה מזה, אף פעם לא תראה מזה רע. מה יוצא מזה? דבש. ביטרת על ענבים, זה מתוק? קח דבש, אין דבר, יש תחליפים בעולם הזה. קיבלת. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, מי שמקריב למען השם אף פעם לא מפסיד. מי שהולך, שהוא חושב את עצמו חכמולו, ואני, לא משנה, אני מתחיל לעגל פינות, ולא לא רע, ואת תגזים, ואת תהיה פנאט, הלו, כך זה מתחיל. תראה, אני עושה את זה לשם שמיים, ואני פה. כל הלשם שמיים הזה אנחנו מכירים את הלשם שמיים. אנחנו כבר ראינו אנשים עם הלשם שמיים שלהם לאן הגיעו. לאן זה לקח אותם? למה ייקח אכל ליבך? הלב שלו לוקח אותו. שאני עושה דברים ככתבם, כמו שהם כתובים בהלכה, כמו שהתורה אומרת לי, כמו שחז"ל אמרו לי, אני בטוח ושמור שאני מתחיל לזגזג ואני מתחיל ליפול, זה אוי ואבוי. אז עכשיו נבין, מה היה בפורים? בפורים, בהר סיני, אז הם קיבלו את התורה שבעל פה, ככה. אבל בפורים קיימו וקיבלו היהודים מלא ועזרה. מה אומרים חז"ל? קיימו מה שקיבלו. מה זה? מה שהם קיבלו כבר, זה היה רק קבלה ככה, עכשיו קיימו, נתנו לזה קיום, תוקף. מהיום, בשמחה. ליהודים הייתה הוראה, זו תורה. איך זה נהיה הוראה? עד היום זה היה לכם, איזה הוראה? הוראה זו תורה שבעל, תורה שבעל פה. מה הייתה הוראה? מה שפעם היה בשבילי חושך, והיה פחד, עכשיו זה נהיה אור. איך זה קרה, אני שואל. נו בסדר, היה נס בפורים, חזק וברוך. מה, הם התפעלו מהנס? תגידו לי אתם, אני אשאל לכם שאלה. איפה היה נס יותר גדול, בפורים או במעמד הר סיני? מה, מה ראית יותר? תגיד לי, איפה רואים יותר אלוקות? בפורים? פורים אתה צריך להיות מאמין כדי להאמין. אם אתה לא מאמין, כמו המן, קרה, ובדיוק המלך לא נרדם, ובדיוק קרה שהוא אמר, הביאו את הספר הזיכרונות, ובדיוק נפתח בספר הסיפור של מרדכי, ובדיוק ובדיוק, ובדיוק אסתר הזמינה, ובדיוק... הכל זה בדיוק, וזה סיפור של 12 שנה, זה לא... קוראים את המגילה בחמש דקות, אתה חושב שזה היה במשך שבועיים. 12 שנה, זה לא בדיחה. זה חתיכת מרחק. מה? פה, התלהבתם מהנס? פה קיבלתם? למה שמה? לא, אתה יודע מה, ראית שמה? אתה הורדת לדעת כי השם הוא האלוהים, פתח להם שבעה ריקים וראה להם שאין עוד מלבדו? אתם יודעים מה הם ראו שמה? מה שראה יחזקאל בן בוזי זה... זה פיצוחים לשבת. זה ראתה שפחה על הים ביום השביעי. 49 יום ביום החמישים, אתם יודעים מה הם קיבלו שם? קולות, ברקים, ענן, רואים את הקולות? אין דור כמו דור דעה. לא היה ולא יהיה. הקטנה שבנשותם של דור דעה גדולה מהגדולים שבנביאים. אז איפה אנחנו? אז אתה מביא לי את פורים? מה קרה בפורים, אני שואל, שלא קרה במעמד הר סיני? שאלה קשה מאוד. אתם יודעים מה התשובה? תשובה פשוטה לחלוטין. נכון, במעמד הר סיני הם ראו הכל. אבל אתם יודעים שהתאווה היא הרבה יותר גדולה מכל דבר. כן, נכון, אבל... וירא משה את העם בוכה למשפחותיו. מה זה בוכה למשפחותיו? מה חז"ל אומרים? על הסכם משפחות. כל אחד אמר, אני לא יכול להתחתן עם זאת, לא יכול להתחתן עם זאת, כי אז היה, אז בזמנם היה שצריכים להתחתן רק עם אותו שבט. והגבילו אותם בעריות ובכל מיני דברים שלפני זה היה דברים שמותרים. היו בני נוח, עכשיו נהיו חייבים. התחילו לבכות. נהיה קשה. בוא'נה, זה מתחיל להיות מסובך. שמה, זה היה הרגשה של חושך. רבותיי, בפורים, מה, החכמים האלה כל יום יבואו ויעשו לנו עוד תקנות ועוד דברים ועוד דברים. קשה. מה הם ראו בפורים? מרדכי אומר, רבותיי, אני מזהיר. איש ואישה, אל ילכו אל המשתה שעושה אחשוורוש. זה לא בשבילנו. זה לא מתאים לאנשים ירא שמיים, זה לא מתאים לבני תורה, זה לא מתאים ליהודים, זה משתה של הוללות, זה משתה שיש שם דברים בר מינן של חוסר צניעות, דברים של נבלה. אנחנו לא שייכים לאזורים הללו, נקודה. מה אמרו אנשים? יאללה, זה גם כן, מה הוא רוצה לעשות? לא מספיק הוא לא משתחווה לאמן. הוא מדליק עלינו את אחשוורוש, את האמן הזה, הרשע הזה. לא מספיק, זה גם הוא רוצה גם שהמלך ידלק עלינו. מה הוא יגיד? אני עושה משתה והם לא באים למשתה שלי? איזה צרה יקרה לנו? בגללו עוד יהרגו אותנו. הלכו למשתה. מה הגמרא אומרת?
למה הם ננשו? שהלכו ליהנו משתה של אותו רשע. אחרי שהיה כבר גזירה של המן, שהוציא את הגזירה להשמיד, להרוג ולאבד, מה כולם אמרו? ראית, זה הכל בגלל מרדכי. תמיד הרבנים אשמים. זה בגלל מרדכי. למה, הנה, הוא לא השתחווה להמן. חז"ל אומרים שצריך להחניף לרשעים בעולם הזה, מה לעשות? הוא מביא לך גמרות. חז"ל אומרים שצריך להחניף לרשעים בעולם הזה, אסור להתגרות לרשעים. בפרט רשע שהשעה משחקת לו, והמן היה שעה שמשחקת לו, ככה חז"ל אומרים. מה אתה מתעסק איתו? מה אתה מתעסק איתו, מרדכי? תגיד לך מה לעשות? יש לך בעיות, אתה הולך תריב איתו, למה אתה מדליק אותו על כל ישראל? עומד באמצע הרחוב בכוונה, ומרדכי היה עושה בכוונה. איפה שהמן, לך תתחבא בבית שהוא עובר. בכוונה היה יוצא שהמן בא, כולם משתחווים והוא עומד ככה, זה לא. אבא שלך, תמות לא ישתחווה לך. בחז"ל כתוב יותר, הם מראים לו את הנעל. למה הם מראים לו את הנעל? כתוב שכשהם היו חשברוש, שתיהם היו שרי צבא, שלח את המן ואת מרדכי, שלח אותם לצבא. המן, בטטה, המלאק, אוהב לאכול הרבה, מטומטם הזה, הביא מלא אוכל, יאכיל את החיילים שלו טונות. מרדכי אומר לו, חמוד, אתה משתגע, עוד מעט לא יהיה לך אוכל. אחר כך אל תבוא אליי, אני מאכיל את החיילים שלי לפי סדר, שאני מחשב את יום מחר. חול ושתוק עם מחר נמות, זה עשיו, מאיפה הוא בא המן? מי עשיו? אלוף עמלק, אלוף שלווה, אלוף חלווה, אלוף עלווה, אלוף אמבה, זה משם ומשם, זה המן. יפה? נגמר לו האוכל. מרדכי, מה אני עושה? הוא אומר, מטומטם, לא אמרתי לך. אין, לא יהיה לך אוכל. טוב, אמרת לי, אבל עכשיו אין לי, מה אני עושה? אני מאוד מצטער, אין לי אוכל, ודאי לא לעמלקים. אין אוכל. תביא לי אוכל, אני אמות. תמות. מה אתה רוצה שאני אעשה לך? אני צריך אוכל לצבא שלי. בבקשה! אמר לו, אני מוכן בתנאי אחד. מה התנאי? מה שאתה רוצה. תחתום לי שאתה העבד שלי. העבד שלי? טוב, אני אחתום לך. איפה נחתום? בוא תחתום לי על הנעל. ירים את הנעל. איפה כתוב אדידס? וטוב לו, אני אמן, לא את הגגים. העבד של מרדכי. מרדכי שאומר את הנעל הזאת. עכשיו אמרנו, משתחווים לו כולם, הוא עושה לו ככה עם הנעל. זכור שאתה העבד שלי, אה? משתחווה שאני אשתחווה לך המטומטם. מתי העבד, האדום משתחווה לעבד? בשביל זה גם כתוב בחז"ל. ויאמר המן, כל זה איננו שווה לי. למה כל זה איננו שווה לי? מה שקנה העבד, קנה רבו. אז כל הכסף שלי, של מי זה? של מרדכי, אני חייב להוריד אותו, זה תקוע לי כמו עצם בגרון. אני לא יודע מה לעשות. מרדכי, בכוונה יוצא כשמה שהמן יוצא, ושזה קוראים לו מרדכי היהודי, כל הכופר בעבודה זרה, והמן כתוב שהיה לו צלם, שכולם משתחווים, כל העם קוראים משתחווים, המרדכי לא הכרע, לא כתוב לא קרה, לא הכרע, לא הכרע ולא ישתחווה. תמות? אין. אז מה כולם אומרים? אומר לך, הרב הזה עושה צרות, הרב הזה עושה צרות, מי נתן לו את הרשות לעשות את זה? גם לא נתן לנו לבוא למשתה, וגם זה, ובגללו כל קרה, הוא לא נתן לנו לבוא למשתה, אז אחשוורוש כעס עלינו, והמן כועס עלינו, כשהמן בא לאחשוורוש, אז מה הוא אמר? אללה, באת בדיוק במומנט הנכון, אני שונא אותם, לא באו למשתה שלי, וכך קרה, אבל היינו במשתה, אבל חלק לא באו בגלל מרדכי, בגלל זה הוא כועס עלינו, הכל בגלל מרדכי. שמעתם איך הקרה מתהפכת? מזעזע. הכל בגלל הדתיים, הכל בגלל הדתיים. מה אתה לא מבין? הכל בגלל הדתיים, אוכלי חינם, לא עושים צבא, לא עושים ספורט, לא משחקים את המדינה, לא עושים כלום. הכל בגללם. נותנים להם כסף, אוכלי חינם, בשביל מה מפרנסים אותם? אמרתי להם ביום חמישי בשיעור, גם בשבת הזכרתי את זה. כשנותנים כסף למחבלים, זה אף אחד לא פותח את הפה שלו. אדרבה, אם לא נותנים להם את הכסף בזמן, כולם צועקים. מה? אז רצו לקצץ למחבלים כסף, לקצץ להם כסף, רצו, אז אבו מאזן יימח שמו ושם אמו, אינשאללה המן ייקח אותו לידו, משעמם לו שמה. לא נעים, לא נעים, לא נעים. מסכן המן, קצת, יהיה לו חברותא. זה גמד, זה גמד. יכולים להסתדר, שחק ביחד סטנגה. יימח שמו. אז זה גם שמה יושב עכשיו, משעמם לו, שילך עכשיו אחריו אבו מאזן הזה, יימח שמו ויאבד זכרו. אז הוא אומר, לא מקובל עליי! רוצים לקצץ לי בתקציב! איך אני יכול ככה? הוא לא יכול, לא יודע איך להחזיק את המחבלים. מה, אתם רוצים צחוק? אני לא אעבוד איתכם. אני לא אשלח לכם מחבלים, תחפשו לכם חברה אחרת, אני לא עובד איתכם יותר. אתם רוצים מחבלים רציניים או שאתם רוצים לפלפלפים? מחבלים רציניים, תצלי. אתם מבינים על מה אני מדבר? זה מטורף. מגיעים לבני תורה, העם שלך שמחזיק את העולם, מזלזלים בהם, ובמי מאמינים? בטמבלים האלה. תגיד לי, זה רציני? זה יכול להיות? המוח שלנו כנראה הרבה פעמים עובד הפוך. כנראה עובד הרבה הפוך.
הם כל דעת בעלי בתים הפך מדעת תורה. הפוך, הכל הפוך על הפוך. מה קורה בסוף רבותיי? פתאום הכל מתהפך בזכות מי? בזכות מרדכי. מרדכי אומר לאסתר, אסתר הולכת למלך, מוסרת את נפשה, פתאום כל הגלגל רבותיי, טה-טה-טה-טה-טה-טה, מתחיל להתהפך חזרה. מה? בלילה הוא נדדה שנת המלך, ויאמר לאבי, אבל מה היה לפני נדדה? גם נדדה שנת המן, גם דרוב הזה לא נרדם. הכבוד, איך קוראים לזה? הדם עלה לו למוח. בוא הנה המלך מכבד אותי וכולם משתחווים לי, אז הוא הולך הביתה והוא מדבר עם אוהבה וזרש אשתו, 300 אוהבים, הוא יושב איתם, רבותיי, קבינט 300 איש. שמעו, מה אתם אומרים? אני לא יודע מה לעשות. מרדכי יושב לי כמו עצם בגרון, איך אני מוריד את הדוס הזה? את היהודי הזה, את הנודניק הזה? כל זה איננו שווה לי. אמרו לו, חבוב. וגם למחר אני קראו לאסתר, על המשתה, שהיום הייתי במשתה, ואמרו לו, שמע, זה מומנט מצוין, אם אסתר אוהבת אותך, המלך אוהבת אותך, בוא נעתה על הסוס. לך, תגיד לה, תכין העץ 50 אמה, תבוא עם המלך אל המשתה שמח, ותגיד למלך לשלוט, לתלות את מרדכי על העץ הזה, תבוא עם המלך, עם המשתה, עם המלך שמח וטוב לב. קיבל את העצה. ויעש העץ, אשר הכין לו. הוא לא יודע למי הוא הכין, הכין לו, לעצמו. בלילה הוא, הוא הולך לאן? לבית של אחשוורוש. אחשוורוש לא נרדם באותו לילה. המן, בארבע בבוקר, חמש בבוקר, עומד בחצר. מי בא למלך בחמש בבוקר? אחשוורוש הולך לישון, לא נרדם. הקדוש ברוך הוא לקח לו את השכל. ואינה, אני מריח פה משהו לא טוב. משהו פה מסריח. נראה לי פה לא הולך משהו. אני לא נרדם, לא הולך לי. מישהו פה רוקה מזימה כנגדי, יש פה ריח של אבק שריפה באוויר. אני מרגיש שרוצים להוריד אותי. לא יודע, החיבור הזה בין אסתר לאמן יהיה יותר מדי עדוק, והאמן הזה... לא יודע מה הוא עושה הבן אדם הזה, הוא מרחח סביבי, מה הוא רוצה? מה הולך עם הבן אדם הזה? הוא אמיתי, הוא לא אמיתי, הוא שקרן, הוא נגדי? הוא לא נרדם. הוא לא נרדם, וכאשר הוא לא נרדם, הוא אומר, רגע, אם יש משהו לא טוב, שמישהו יודע נגדי, שרוצים לעשות נגדי, היה צריך להגיד לי. למה לא אומרים לי? כנראה שפעם מישהו עשה לי טובה ואני לא שילמתי לו. תביאו את ספר הזיכרונות. שמשי! מי זה שמשי? בח שמו, הבן של אמן. שתי בנים של אמן היו שם, תביאו את ספר הזיכרונות. אלה הם מביאים. אומר לו, תפתח את הספר. תפתח את הספר. הוא פותח את הספר, מה נפתח לו? על הבכתו. וימצא כתוב, אשר יגיד מרדכי על בגדן ותרש, בגדן ותרש, שני סריסי המלך, שביקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש. מה עושה שמשי? בוא הנה, אבא שלי בדרך לפה להגיד לו לתלות את המן, את מרדכי. ואני עכשיו אקריא לו על מרדכי? זה ממש לא עיתוי נכון. הוא סוגר את הספר, פותח מקום אחר, בא המלאך, פותח חזרה באותו מקום. עוד פעם הוא סוגר, בא המלאך, פותח באותו מקום. הוא סוגר, בא המלאך, פותח באותו מקום. הוא רואה שאין עסק. והמלך בינתיים חכה, הוא מפחד שהמלך פתאום צעק עליו, לקח מחק, משהו התחיל למחוק את זה. מה עשה המלך? בא כתב חזרה. הוא מוחק והמלך כותב, וימצא כתוב. מה זה וימצא כתוב? הוא מוחק וימצא כתוב. הוא מוחק וימצא כתוב. אומר לו המלך, מה שמך? מה אתה עושה שם? תקרא כבר! זה רואה, אין לו מה לעשות. אמר לו, מה אתה מגגגם? נעל אבא שלך, תקרא, אמרתי לך, אני אקום, אני יוצא לך את שתי העיניים עם האצבעות שלי. מה כתוב שם? מרדכי? רגע. בואי נה, הוא הציל אותי. מה נעשה עם מרדכי? ויאמרו נערי אל המלך משרתיו, לא נעשה עמו דבר, אתה פרסי. כעמסה? שום דבר לא הבאת. כעמסה? מישהו בא אמר, איך אומרים בפרסית לבן בו? באנגלית? כעמסה. אתה כעמסה, אמרו לו, אתה לא יודע כלום. אתם רציניים? כלום! כלום! ואחשוורוש, עכשיו אני מבין למה אנשים לא באים אליי. בטח חוקמים נגמי נזימה, ואף אחד לא בא, אומרים, תשמע, מרדכי הציל אותו ממוות המטומטם הזה, ולא עושה כלום. המלך רוצה לישון, אני לא יודע מה לעשות עם האמן הזה, אני לא יודע מה, הוא באמת נגדי, הוא פתאום שומע רע של עלים בחצר, אומר, מי בחצר? אמרו, אמן! מה שמו? הוא חלם לפני זה שאמן בא עם חרב להרוג אותו, והוא התעורר בבהלה. באמת הוא בחצר, בואי נה, החלום הזה אמיתי. הוא אומר, המלך יבוא ויבוא המן.
למה הוא בא? אבסוט, מתלודד מרדכי. אומר לו, המלך המן, מה איתך? אמא חשיבך? מה איתך? וואלה. אומר לו, תקשיב שנייה, אתה חייב לעזור לי, המן, יש לי פה סוגיה, אני לא יודע איך לצאת ממנה. אמר לו, מה קרה, אדוני המלך? אמר לו, אני לא נרדם עד עכשיו, מה? מה לעשות באיש אשר המלך חפץ ביקרו? המן, ויאמר המן בליבו. הגמרא מביאה כמה ראיות שמגילת אסתר כתבה ברוח הקודש. אחד הראיות, ויאמר המן בליבו. מאיפה אתה יודע במגילה לכתוב מה היה בלב של המן? ויאמר המן בליבו, למי יחפוץ המלך לעשות עיקר גדולה יותר ממני? אני מכמוני סוס פוני, אני... ויאמר המן, איש אשר המלך חפץ ביקרו. יקחו את לבוש אשר לבש המלך, וסוס אשר רכב המלך, ואשר ניתן כתר מלכות בראשו. מלך מסתכל עליו ואומר, יימח שמו זה, הנה את הכתר הזה. ועל ידי איש מפרטמי המלך, ולהרכיב אותו ברחוב העיר, וקראו לפניו ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. עכשיו, מה המן מחכה לשמוע? המן? ואללה, זרקת אותה, אתה מקבל את זה מחר. אמר לו, המלך מהר, קח את הלבוש. אתם יודעים, זה מהפך, זה מיטה בראש, אי אפשר להבין את זה בכלל, אנחנו קוראים את זה ככה. תעצור שנייה, בן אדם בא לתלות, בא לקבל עכשיו יקר וגדולה, כי הוא על סוס. הוא מבקש את מה ידנו. מהר קח את הלבוש והסוס, ועשה כן למרדכי היהודי יושב בשער המלך. אדוני, לא, בכלל, לא שמעתי, אני לא ישנתי בלילה, אני עייף, אמרתי, אתה יכול לחזור? אמרתי, תקשיב לי טוב. כך מהר, אתה יודע מה זה מהר? מהר? לבוש, סוס, מרדכי, הוא יושב, מרדכי? איזה מרדכי? יהודי, הוא יושב מלא מרדכי בעיר, מלא יהודי. מלא יושב בשער המלך, הבנת? אדוני המלך, זה בלתי אפשרי, אני שונא אותו! אבל זה הדין, וזה ההלכה, וכך תעשה. לא, אדוני המלך, אתה יודע מה? תן לו חבילות של כסף. אמר לו, גם את זה תיתן לו. אמר לו, תעשה אותו ראש עיר. אמר לו, גם זה תעשה. הוא כל רגע מוציא עוד הצעה, גם זה תעשה. פתאום הוא כבר הגיע לסוף, אמר לו, תקשיב טוב, עוד מילה אחת, אוי ואבוי לך. אל תפל דבר מכל אשר דיברת. גם כסף תביא לו, גם ראש עיר, גם זה, הכל תביא לו. זה יוצא החוצה. הוא אומר, מה אני עושה עכשיו? איך אני מתחיל? מה עשה המן לפני זה, כתוב בחז"ל? לפני זה, מרדכי היה יושב שמה, עם כמה? 3,000 ילדים מילדי ישראל, משהו, 30,000 ילדי ישראל, 24,000, היו קשורים כולם, קשר אותם עם הזיקים, והם היו כולם לבושים שק ובתענית, ולומדים תורה עם מרדכי. כולם בוכים לשם. המן מגיע. עכשיו מרדכי ראה את המן, אומר להם מרחוק, תברחו מפה שלא תקבעו בגחלתו של זה. אמרו לו, אנחנו מתים ביחד איתך, שום תזוזה אנחנו לא זזים. ילדים קטנים. ישבו. נכנס המן, מרדכי בדיוק היה מתפלל, המן ממתין לו שיסיים. איך שהוא סיים, אומר לו המן שלום, אומר לו אין שלום לרשעים, אמר השם. מה אתה רוצה? תגיד לי, מעניין אותי, איזה סוגיה למדתם עכשיו? למה, אתה יודע שיש שאלה בהלכה? איזה סוגיה? אמר לו, למדנו על קורבן העומר, קביצה. אמר לו, תשמע, בא קומץ צהורים שלכם, וניצח 10,000 כיכר כסף שלי. אמר לו, מה קרה? אמר לו, תשמע, אני לא יודע איך להגיד לך את זה, אבל אני חייב לקחת אותך. מה, אתה רוצה להרוג אותי? בוא נעשה להרוג אותך. רציתי להרוג אותך, אבל לא הולך. אתם הדתיים, אני לא יודע מה יהיה איתכם. אמר לו, מה? אמר לו, אני צריך לקחת אותך, להרכיב אותך על סוס, ולהלביש לך בגדי מלכות, ולקרוא לפניך, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. אמר לו, מה? מרדכי הבין, בואי נעל. הגלגל מתחיל להסתובב לכיוון הנכון. אמר לו, תקשיב טוב, אני... אז בוא תתלבש, אני צריך להרכיב אותך על הסוס. אמר לו, איזה תתלבש? תגיד, אתה מטומטם? בגדי מלכות לובשים ככה? אני כולי פצעים בגללך, יימח שמך. שמתי חול על הגוף, שקים על הגוף, יש לי פצעים, יש לי חברות, יש לי ריח של גבינת מוצרלה. תגיד, אתה רציני? לא התקלחתי שנה. אני צריך להתקלח, אני צריך להסתפר. מה עשתה אסתר באותו יום? הוציאה צו מלכותי שכל החנויות בעיר, כל העסקים סגורים. למה? היא רצה שכולם יצאו החוצה לראות איך מרדכי יושב על סוס והמן מרכיב אותו על הסוס. טוב, יאללה,
אז בוא נלך, הוא אומר למרדכי, טוב, בוא נלך למקווה, לבית מרחץ. בוא לא בוא, הולכים, הכל סגור. אין בלנים. בוא למרדכי, אין בלנים. אז תהיה אתה בלן, מה קרה? נכנס בפנים, והם שפשפת למרדכי, תגר, בוא לו, ימינה, ימינה, שמאלה, שמאלה, עם משהו, שפשף טוב, חזק, חזק, כן, כן. גרד לי בראש, יש כינים, תוציא אותם, כמו קוף ותאכל. תאכל את הכינים, כמו קוף. אורנגוטן, תאכל. בקיצור, גמר לזה, אמר לו אחר כך, תשמע, צריך להסתפר. אמר, תסתפר! אמר לו, אל תשכח שאתה היית בעצמך ספר בכפר קרצום, אתה היית ספר, אני שמע, ספר צמרת, עוד מעט, אתה תהיה, תתנדנד על הצמרת, אה, צמרת. אתה תשאר בצמרת, אתה תדאג. סיפר אותו. סיפר אותו, וכל הזמן הוא עולה ברוך עכשיו. טוב, יאללה, תעלה על הסוס. אמר לו, תשמע, אני זקן, אני לא יכול לעמוד על הסוס, כואב לי הגב, הכל תפוס. מה אתה רוצה שאני אעשה? אמרתי, תתכופף, אני אעלה על הגב שלך. רבותיי, אתם יודעים מה זה? בן אדם שכולם משתחווים לו, כולם עומדים ורואים את זה. זה לא, אל תחשב שזה לבד. כולם סגרו את החנויות, עומדים ומסתכלים. מרדכי עולה, המן מתכופף. הוא לא יכול, הוא לא יכול להתעסק איתו. עולה לו על הגב ומכניס לו בעיטה בצלעות, שבר לו את כל הצלעות. אמר לו, תגיד, לא כתוב בתורה שלכם, בנפול אויביך, אל תשמח. אמר לו, כתוב עוד פסוק, ואתה על במותמו תדרוך, הביא לו עוד אחד בגב. אומר המדרש, שבר לו את הגב, עלה למעלה. אמר לו, אני לא יכול ללכת. תגיד למלך. רבותיי, הוא לוקח אותו ברחובות העיר וצועק, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. והיו ילדים לידו וכולם צועקים ביחד. אתם יודעים מה זה, איזה מהפך. מטורף! וככה הוא הולך ברחובות העיר. מה כולם עכשיו רואים? אני שואל אתכם, כל יהודי שרואה את זה, מה רואה? בוא נעמור, דרך אגב, זה חק אותה. בוא נעצה קול. תראה מה זה, איך זה יכול להיות? מה חשבת? שמי שהולך עם הקדוש ברוך הוא נשאר מאחורה? בלבלת! זה אולי מרית העין לעכשיו! לרגעים... תמתין עוד קצת! חבי כמעט רגע עד יעבור זעם, בוא נראה אחר כך! עכשיו הרשע שמח והצדיק בוחר, עוד מעט זה מתהפך! צוחק מי שצוחק, אחרון, בוא נראה מי יצחק בסוף! הוא לוקח אותו ברחובות העיר, וכולכם מכירים את הסיפור, והוא הולך וצועק, והוא הולך וצועק, והוא הולך וצועק. הגיע מתחת הבית של המן, היה לו, הארמון היה לו. הבת שלומי למעלה מסתכלת, ואומרת, איזה יופי. אבא יושב על הסוס, ומרדכי סוחב. הלכה הביאה את הדלי של בית הכיסא, ששם אחרי החמין של שבת, היה בפנים כל מיני דברים, השם יצילנו, דם, צפרדי עקינים, 10 מכות מכה אחת. איך שהוא עבר, שפכה את זה על הראש שלו. אמן, מריה, בא לו למות. וואלה, הכל ביחד. איזה סיכרון. מרים את הראש, רואה שזה הבת שלו. היא ראתה אותו שזה אבא שלו, נפלה מהבא, זרקה את עצמה מלמטה ומתה. ואמן נדחף אל ביתו, אבל וחפוי ראש, אבל על ביתו, ביתו שמתה, וחפוי ראש על הסיכרון שהיה לו. מגיע הביתה, מה אומרים לו אבא וזרע של אשתו? אם מזרע היהודי מרדכי, שרחילו אותה ללפול לפניו, נפול טיפול. משוגעים, מה זה אם מזרע היהודי? איפה, מה מועד עכשיו, צ'רקסי? מה הצעתם לו לתלות אותו ולהתעסק איתו? מישהו תהיה, אתה יכול להתעסק. אבל ברגע שמזל שלו מתחיל לעלות, אתה צריך להתכופף. הוא לא שמע, אם ברגע הזה אתה תתכופף, תוריד את הראש, תדע לדרכין ראש. אולי הוא ירחם עליך. לך תבקש ממנו סליחה, אני אבקש ממנו סליחה. תמות, מה תבקש, מה אתה רוצה לעשות? רוצה למות? זה בעיה. ניסית את המזל, ראית פור, זרקת פור, גורל. אתם מכירים את המדרש שאומר פיל פור הגורל, מה שמרן הרב עובדיה תמיד היה אומר, אני תמיד מזכיר את זה. איך הוא עשה פור? הוא זרק קוביות. איזה קוביות הוא זרק? הוא זרק קוביות. הוא זרק קוביה, יצא לו א', אחד. אחד זה א'. זרק עוד פעם, יצא לו שלוש. זה רק עוד פעם יצא לו שלוש. אחד, שלוש, שלוש, מה זה? הגג. הגג זה המלאק. מי שמכיר את הקוביות, יודע שמתחת למספר אחד יש שש. ולמספר אחת למספר שלוש יש ארבע. אז הוא הפך לראות מי נמצא למטה. הגג. א', מתחת לאחד שש. זה וו. אחד לשלוש, ארבע. מתחת לשלוש, ארבע. מה יצא? דוד. הגג למעלה, דוד למטה. אבל מי הפך? אבל עכשיו הוא הפך את זה המטומטם. מי למעלה עכשיו? דוד, מי למטה? הגג. ונהפוך, הוא! מי הפך? המטומטם הפך. הבנתם? המטומטם הפך בעצמו! יופי! חזק וברוך! כל הכבוד אמן! סוף סוף המטומטם עשה עבודה! עכשיו המצב שלו מתהפך, הכל מתהפך!
עכשיו, הוא רוצה ללכת להתקלח. מגיעים העוזרים של אחשוורוש. המלכה ושתי, אסתר אמרה שתבוא מהר למשתה. חכו, אני אתקלח. אין להתקלח, אין כלום, מהר. מה אתם השתגעתם? תפסו אותו כמו אסיר, החוצה. עכשיו הוא כולו, אין לוחים בדרך, אומרים, פווי, מחשירו, מה זה הריח הזה? בוא הנה, מחשירו, בכלל לא התקלחת 100 שנה, מה עשית? איזה ריח. מה, נעשית במכנסה? שואלים אותו, תגיד לי, מה אתה? מה, אין לך טיטול? איך אתה הולך? מה, אתה נורמלי? והם סוחבים אותו, רבותיי, ברחוב העיר, וכולם מסתכלים כמו אסור, תופסים אותו בידיים, הוא לא רוצה. מביאים אותו למלך. הוא אומר, איך היה הסיבוב? עם אורך, היה טוב. בוא נשתה יין, נשכח מהצרות שלנו. מוזג לו יין, והמלך עושה, איזה ריח הזה יימח שמך. איזה ריח הזה יימח שמך. אבל מה הוא יגיד לו? הוא יכול להגיד לו. בשביל זה כתוב גם אחר כך, והמלך קם, למשתה היין, גיטנה, גינת הביטן, הלך לנשום, הלך לחנק כבר. אמר, קצת ריח טוב עם מה שמו זה, הרג אותי, צריך לשבת לידו, מה הוא עשה שם? מה הוא עשה, הבן אדם הזה? משוגע, ככה באים למלך. אבל מה אסתר אומרת? אומר, המלך לאסתר המלכה במשתה היין, מה שאלתך אסתר המלכה ובקשתך, את חצי המלכות? יאללה, היום זה פעם שנייה. תינתן לי נפשי בשאלתי ועמי בבקשתי, כי נמכרנו אני ועמי להשמיד, להרוג ולאבד. ואילו לעבדים ולשפחות נמכרנו, החרשתי, כי נצר שווה בנזק המלך. קודם כל אם גלה לו שהיא יהודייה. ויאמר המלך לאסתר המלכה. עד עכשיו הוא לא דיבר איתה רק על ידי שליח, כי הוא לא יודע מאיזה עמי, כי לא גילתה, אין אסתר מגדת ולמה ונולדה, כאשר ציווה עליה מרדכי. זה עוד ציווי של רב. של תלמיד חכם שלא מובן, למה לא גלת את המוות במולדתה? מרדכי אמר, לא לגלת, לא מגלה. עכשיו הבינה הכל. עכשיו הבינה הכל. הלו, תקשיב טוב, אני יהודיה, מזרע שאול. את מזרע מלכים! וואו, חשבתי אסופית, הבאתי אותך הביתה. וואו, זה טוב! יופי, מה עכשיו? אומרת לו, תשמע, יש לך פה נחש ארסי. הוא הרג את אשתך. הראשונה, עכשיו עושה להרוג את אשתך השנייה, ומחר הוא ירוג גם אותך. אמר, למי הוא זה? וזה מה שמילה, הוא לתבוע לעשות, כן? איש צר ואויב, במן הרע הזה. איש צר ואויב, ואומרים, חזל, היא באה להצביע על אחשוורוש. היא לא ראתה בעיניים, רוצה להגיד לו, אתה יימח שמך, מה אתה מזעק אותה? אתה היית בסיפור. בא מלאך, הזיז לה, תגיד, תגעת, אסתר, תרגעי, מה קרה לך? תקשיבי, שמעת את זה. המן הרע הזה! אבל המן נבעד. בואי נה, הכל הולך הפוך, זה, הוא הלך עליו. המלך קם מגינת, ממשתי העין לגידת הביטן, הלך לנשום אוויר. הוא מגיע לנשום אוויר ככה, לראות את הבוסטן שלו, היה לו פרדס עם העצים הכי יפים בעולם. אין דברים כאלה. מה הוא רואה שם? באו מלאכים בדמות של הבנים של המן, חותכים לו את כל השדה. כל העצים פרקים אותם. מה אתם עושים? אבא שלנו אמר לך לפרק את כל השדה. אופה, מה אבא שלכם? נעל אבא שלכם. מה זה אבא הזה? חוזר, מה הוא רואה? והמן נופל על המיטה! מה זה נופל? מי שקרא נפל, במגילה כתוב נפל, קוראים נופל. מי שקרא נפל לא יצא ידי חובה. נופל, למה נופל? נופל וחוזר ונופל. הוא נפל על המיטה, בא לקום, לא נעים, אחשוורוש רואה שתקע עליו, עוד פעם נופל. מלאך דוחף אותו חזרה. עוד פעם קם, מלאך רואה זה יושב ככה. איזה מטומטם זה? אגב נכבוש את המלכה האמי בבית? חג'לת? הוא אומר לו, מה? ויאמר חבונה אחד מן הסריסים. אדוני המלך, תקשיב טוב. תראה, המן הזה, זה לא סתם בן אדם, הוא הכין גם עץ לתלות את האוהב שלך. גבוה 50 אמה. ויאמר המלך, תלו עליו ויתלו את המן על העץ. נגמר הסיפור שלו. טק, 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 הכל התהפך. שמתם לב מה קרה? שם באמת הגאון מבין השואל, חז"ל אומרים, חרבונה זה היה, אנחנו אומרים גם חרבונה זכור לטוב. חז"ל אומרים שחרבונה זה היה או אליהו הנביא, או שזה היה שר. גם חרבונה זכור לטוב. אומר, הוא גם היה זכור לטוב, אבל הוא לא היה בסדר. למה הוא לא היה בסדר? הוא מביא ככה, הוא אומר, למה אנחנו יודעים שהוא, למה הוא לא בסדר? מה יש לו? הוא אומר מעשה, כמדומני שזה אמר את זה, לא זוכר מזה, אולי רבי שלמה קלוגר, אני חושב. הוא אמר ככה, מאיפה יודעים שהוא באמת לא היה בסדר? הוא אומר, משל למה הדבר דומה? הוא אומר, פעם היה איזה בן אדם אחד, הולך בדרך. אספר את זה בקיצור, השעה כבר מאוחרת. היה הולך בדרך, הוא היה עני. עני, היה לו כסף, והלך איתו עוד בן אדם אחד.
הלך איתו בן אדם רואה, עכשיו היה לו כסף, את כל הכסף שהוא צבר בחיים שלו איתו ביד. העני הזה הלך נח קצת, פתאום ראש הכסף נעלם. התחיל לצעוק, גנב, גנב, תחזיר לי את הכסף, גנב, גנב. עכשיו, הוא שרואה שהוא צועקים גנב, נבל, עדיין תפסו אותו, יחפצו אצלו וימצאו את זה. אז פתאום הוא אומר, הנה ה-300 רובל שלך. לקח את המקל, התחיל חלה אותו, אמר לו, יא גנב אחד. הוא אומר, אתה יודע שגנב, הוא מצא, הביא לך. אומר להם, הוא מצא, הוא גנב, הוא אומר, למה אתה משהו גנב? אומר, אם הוא גנב, אם הוא לא גנב, והוא מצא, מאיפה הוא יודע שיש בפנים 300 רובל? זה היה סגור. הוא פתח כבר, וחיטט, אז הוא גנב. אומר אותו דבר. בא חרבונה, גבוה 50 אמה. מאיפה אתה יודע 50 אמה? מתי היית בתוך הקלחת הזאת? תלו עליו, יא, תלו עליו. אבל רבותיי, תקשיבו טוב. מה קרה עכשיו ליהודים? מה הם הבינו בהתחלה? מרדכי גרם לגזרה. מה עכשיו הם הבינו? רבים מעמי הארץ מתייעדים, אפילו גויים. נפל פחד מרדכי עליהם. מה קרה? כולם מבינים שמה שהצדיק עשה, הכל מדויק. מה שהוא אמר לאסתר, מדויק. מה שהוא אמר לעם, מדויק. הצרות באו בגללנו. זאת אומרת, תורה שבעל פה רצתה להחיות אותנו ואנחנו ברחנו ממנה וכמעט נהרגנו. מי הציל אותנו? תורה שבעל פה. זה התוקף הנס. תוקף הנס שראו, תראה מה זה דעת גדולי תורה. שהוא אמר לעשות, וואו, אתה עברת על דברה וחלת למות. אבל מרדכי בחוכמתו, מילאת את העיר ההיא בחוכמתו. עכשיו קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועזרם. פה כבר קיימו וקיבלו את מה שקיימו, מה שקיבלו כבר. עכשיו חזרו וקיבלו, הדור קיבלו בימי אחשוורוש. איך קיבלו אותה עכשיו באהבה? כי עכשיו הבינו מה זה כוח של תורה שבעל פה. וזה כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אנחנו צריכים לדעת שכשאני הולך בדרך התורה, בדרך המצוות, בדרך חכמי התורה, חכמי המצוות, הולך בתום, הולך בטח. מי שמחפש דרך חתחתים, והמתים הכלכלותיו, יוליכים אדוני את פועלי אבן שלום על ישראל. הם יוליכים פועלי אבן, ושבע על ישראל שלום. אבל מי שהולך ישר אל ישראל, שלום על ישראל. אבל אוי ואבוי, המתים הכלכלותיו, התחיל לחפש לעגל פינות, אוי ואבוי. וזה רבותי יסודות גדולים שכל אחד מאיתנו צריך לדעת אותם. מתקרב פורים, פורים זה לא ההוללות חלילה. זה בדיוק הפוך על הפוך. פורים, אני תמיד טוען פורים, וזה אני מסיים. פורים, כמו שיש מצווה ללבוש פורים מסכות, אני טוען שפורים זה חג מחופש. גם היום מחופש. היום מחופש ליום חול, מותר להתפלל, מותר לנסוע באוטו, מותר לעשות מלאכות כביכול, מותר, מותר, מותר. נראה יום חולין. ועוד יותר מיום חולין, גם מותר להשתגע. אז זה יום מחופש. אבל זה תחפושת. מה בפנים? תוכו רצוף אהבה. זה יותר גדול אפילו מיום הכיפורים. ואני חושב שזה קצת מזכיר לי את מה שהיה עם הבעל שם טוב. שכשנולד הבעל שם טוב, בא סתרה אחרה, או מלאך שלהם, הבעל דבר, בא לקדוש ברוך הוא, אומר לו, תשמע, אם זה יורד לעולם, אני פטר. קח את הכובע, אני הולך. אומר לו, למה? אבל זה יחזיר את כולם בתשובה. אומר לו, אל תדאג, אני אביא כנגדו את הגאון מווילנה, יהיה מחלוקת והכל יהיה בסדר. אני אומר, השטן בא לקדוש ברוך הוא, תשמע, אם יש פורים, אני מתפטר. אומר לו, אל תדאג, אנחנו עושים את היום הזה מחופש. לא כולם ידעו לדעת מה יש בתוך היום הזה. אשרי אותו האדם שינצל את היום הזה באמת בצורה נכונה. בצורה נכונה זה אומר תפילה בזמן עם כוונה רבה כמו ביום כיפור ויותר מיום כיפור. לא לפספס, להתחיל את התפילה מההתחלה ועד הסוף, שחרית מתחילה ועד סוף, ערבית, מגילה ככתבה וכלשונה, מילה במילה להקשיב ולעקוב אחרי החזן, ולדעת שיש אורות גדולים מתגלים ברגעים האלה, מגילה, התגלות עצומה, בשביל זה כמו שקראנו, גוללים את המגילה, פותחים אותה לגלות את האור לכולם, דבר גדול ועצום, יום גדול ועצום, כל מצווה ומצווה ממצוות היום לעשות אותה בשמחה וכתוב לבה, כמו שהזכרנו, לא קיבלתי משלוח מנות, תראה מה הביא לי, תראה מה אני מביא לו, זה וזה וזה, זה לא החלפת מנות, זה משלוח מנות, אתה שולח על מנת לא לקבל, מה הביאו לך, גם לא הביאו כלום, תגיד תודה, לא צריך שיביא, אני לא נתתי כשתחזיר לי, וזה רבותיי, לעשות חיבור בעם ישראל, כי אין דבר שמחבר בעם ישראל כמו התורה, התורה היא מאגדת, התורה היא מחברת את כולנו, עם ישראל היו כולם סביב ההר, ההר מאגד ומחבר את כולם, כל אחד מאיתנו ידע. אין לנו שיעור, אלא התורה הזאת. בין תורה שבכתב, כי על פי הדברים האלה קראתי את איכה ברית בחורב, על פי לא קראת הקדוחים עם ישראל ברית, אלא על תורה שבעל פה, שנאמר על פי הדברים האלה. זה הברית הגדולה שלנו. לדעת רבותיי, לא לזלזל חלילה בדברים שחכמים אמרו. כל התורה שלנו נשענת על זה. על ידי זה רבותיי, ודאי נזכה, כמו שהקדוש ברוך הוא עשה ניסים לאבותינו בימים בזמן הזה, כן יעשה עמנו ניסים ונפלאות, ויראינו בקצר פלאות, וכל הקיים עלינו רק שבוכו יפר עצתם, תתן מחשבותם, אבו מאזן, ונסר אללה, ינסר אותו אללה, בקרוב אינשאללה,
ואני יודע מה המשוגע הזה מפרס, הפרסי, אמן איג'אד, עוד אמן אחד. אמן אחד, עוד אמן אחד, גם הוא גמד כזה, גם משעמם לאמן, אמרתי, גם הוא יכול ללכת שם, שיהיה להם זימון בשלושה. אם יהיה צריך בעשרה נראה לי, יש עוד כמה משוגעים, לקחת אותם, ובעזרת השם תשקוט הארץ, בסייעתא דשמיא. אז כל אחד ואחד מאיתנו רבותיי יתחזק בדבר הזה, בתורה, ביראת שמיים, תורה ונזכה לגאולה שלמה, אמן ואמן.